הבעל שם טוב, עוד לפני ההתגלות שלו, באותו בן 20 שנה, הוא הולך בשוק. זה בעיירה שנקראת ברודי. ושמה הוא נתקל בדמות מיוחדת, דמות של אני מרוד, שהולך עם נעלי גומי וכל בגדיו בלויים, והוא נושא משקל כבד, הוא עובד כסבל. והוא רואה שהאנשים האחרים מעירים לו כל מיני הערות הקצניות. קוראים לו הרשל החלבי. למה חלבי? כי הוא בא מחלב. לא, זה היה ברוסיה. אה, ברוסיה? חלבי. כי היה לו עיזים בבית. כל העניין שלו היה התעסקות בעיזים, והיו אומרים עליו שהוא אוהב חלב עיזים. אז קראו לו הרשל החלבי. לך לשלום. וחלק קראו לו הרשל עז. כן? כל המציאות שלו זה עיזים. והוא היה מברך את כולם, תהיו בריאים, וממשיך ללכת בחיוך. הבעל שם טוב מאוד התרשם מהדמות, למה? כי לבעל שם טוב היה כבר אז רוח הקודש, והוא ראה שיש עליו קרני עוד. כמו קרני העוד שהיה על משה רבנו, יש לו עילה של שכינה לאיש הזה. והוא ניסה לעמוד על קנקנו, איך הוא הגיע לצדקנות כזאת, והוא לא הצליח. והוא שיתף גם כן את שני החברים שלו, הוא מספר שבאותו זמן הם היו חבורה של שלושה. רבי צבי ורבי יחזקאל והבעל שם טוב. וגם הם לא ידעו איך להתמודד עם המצב הזה, איך לגלות לשיח עמו ולהוציא ממנו את הסוד הגדול, איך הוא זכה לקרני עוד כמו של משה רבנו. איש כזה פשוט. הבעל שם טוב אמר שהדבר כל כך הטריד אותו, הוא כל כך רוצה בקרבתו של אותו האיש ולדעת מה סודו, שלאחר סעודת מלווה מלכה, הוא החליט לצום שלושה ימים. בשביל שיגלו לו מהשמיים את הסוד של רבי הרשל. אחרי מלווה מלכה, התחיל את הצום, צם שלושה ימים, ולאחר שלושה ימים, הוא בא ואמר להרשל, שמע, אני צמא, צמתי עכשיו, אני רוצה לקנות, שמעתי שאתה מתעסק בחלב. אני רוצה לקנות ממך כוס חלב עיזים להחיות את נפשי. אמר לו, בשמחה אני אתן לך, אבל אני רוצה לעשות בילות חסדים, אני לא מוכן בשום פנים ואופן לקחת ממך כסף. אתה רוצה, תבוא איתי. ואז הם הלכו, שעה ארוכה, הוא היה גר מחוץ לעיר, והגיעו למקום שהבעל שם טוב מתאר אותו מלא רפש וטיט, ויש שם בתים ללא גגות וללא חלונות. אז ללא חלונות אפשר לראות בצפון גם כאלה בתים, בכפרים הערביים יש חלק, אבל ללא גגות ברוסיה. זה העניים הכי מרודים שיכול להיות. וכשהוא נכנס הביתה יחד עם רבי הרשל, אז הוא רואה שהאיזות, באמת, יש ארבע איזות שהן רצות אליו ומלקקות אותו ומתלהבות מאוד שהוא הגיע הביתה, והוא שחט אותם, חלב אותם, ונתן הבעל שם טוב לשתות חלב. הבעל שם טוב, זה היה, התפלל תפילת ערבית, זה היה באותו זמן כבר לילה, וכיוון שזה היה מרוחק, רחוק המקום, אז הוא נשאר שם בלילה לישון. והוא ראה שרוחו של רבי הרשל טובה עליו מאוד. והוא מספר לו סיפור, הוא סיפר לו את קורות חייו, כאן אנחנו מתחילים לגלות את הסוד הגדול. הוא אומר לו ככה, תראה, אני אלמן כבר 10 שנים. אשתי הצדקת, היא הייתה, עניינה בעולם היה לטפל בחולים. וכל השנים היא טיפלה ועזרה לחולים, והיא סיפרה לי לאחר פטירתה, כשהיא ירדה פה, הנשמה שלה התגלתה אליי לאחר שהיא הסתלקה, שהיא למדה פה בעולם הזה קצת דברי מוסר, אז אמרו לה, מה שאנחנו יודעים כולם, שאדם עובר מן העולם הזה לעולם הבא, אז יש לו חיוות הקבר, יש הרבה מקטרגים שמגיעים, יש גם בעלי זכות, אבל יש משפט ודין קשה על האדם. והיא מספרת את פטירתה, היא אומרת שכשאני הסתלקתי מן העולם, אז הבנים שלנו, היה להם שני בנים, אמרו קדיש, ולאחר הקדיש, כשהגעתי למעלה,
אז פתאום אני רואה בבית המשפט, בבית הדין הגדול, מאות ואלפים של אנשים, של חולים, שעזרתי להם במשך כל השנים, ומיד נשפט, מיד המשפט שלי עבר לזכות, כן? ונכנסתי לגן עדן. ואז היא נתנה לי עצה, אשתי, היא אמרה לי, תראה, אנחנו מכירים, אתה לא למדן גדול, אז תתעסק כל החיים שלך בעניינים של חולים. ומאז עד עכשיו, אני עם האיזות האלה, אני נותן את החלב שלהם, לא בשבילי, אלא את החלב אני נותן ליולדות ולאנשים שסוכים, וזה מחזק אותם, וזה משיב להם את הרוח. כן, הרבה סגולות יש בחלב איזית. אז ככה הוא סיפר לו, למעשה, ככה הבעל שם טוב התחיל להבין, הבין למעשה מה זה הקרני הוד, והצדיקות הגדולה שהייתה על פניו של רבי הרשל. ואז הוא ממשיך בסיפור ואומר לו, תדע לך, אשתי התגלתה אליי אתמול, ואמרה לי, שאם יבוא מישהו ויבקש ממני חלב, אז אני אקח אותו לביתו, ואני אגלה לו את סודי, כי הוא לא גילה לאף אחד אף פעם, הרי ניסו כבר קודם להוציא ממנו, וממנו אני אבשע. יהיה לי ישועה ממנו. אז אני עכשיו מספר לך, אנחנו פה נמצאים, ואני מספר לך את הכל. הבעל שם טוב מאוד התרגש, והוא חזר המנהיג של החבורה באותו זמן, אתם זוכרות, אמרתי שהיה רבי צבי. הוא היה ורבי יחזקאל, זה היה שלושה אנשים שהיו יחד עם הבעל שם טוב. והוא סיפר להם את הסיפור, והם החליטו להכניס אותו לחבורה של הצדיקים הנסתרים, יחד איתם. והחליטו שגם הוא צריך ללמוד תורה כמו שצריך, שהוא לא זכה לזה כל החיים שלו, אמנם עוסק בגמילות חסדים, אבל תורה הוא לא למד. אז מינו לו את אחד הצדיקים, רבי בנימין, שישב איתו כמה וכמה שנים ולמד איתו את כל התנ״ך, גמרא, משנה, כל הדברים, והוא הפך לתלמיד חכם עצום וגדול. הוא אחר כמה שנים, על פי שאלה, עבר מהעיר ברודי לעיר אסטרופולי, ושם ריפה מאות ואלפים בתפילותיו ובסגולותיו, ככה זה בובה, ולאחר מכן, יום אחד הוא הסתלק. עכשיו... זה הרשל מאסטרופולי? הרשל, כן. זה הסיפורים של הדריכות שלו, לא? לא, לא, לא. לא, לא. למה לא? כי הוא היה נסתר. כי הוא היה מה? הוא היה נסתר, אף אחד לא הכיר אותו. עכשיו תכף תראו, עוד לא נגמר הסיפור. כשהוא הסתלק, הוא היה נראה כמו, שהוא היה נראה פחות או יותר בשוק שם. אני מרוד ומסכן. שאף אחד לא יודע על גדולתו, חוץ מאנשים קדושים כמו הבעל שם טוב, שראו עליו קרני הוד. טוב. אז היה שם אדם בעל החבר'ה קדישה, והוא עשה לו לוויה. לוויה צנויה, כמו שעושים לכל איש ישראל. סדרים אותו, קוברים אותו, שלום על ישראל, להתראות. זהו, מכובד, אבל צנוע, קטן. ואז שהוא עלה לשמיים, אז הבעל שם טוב מספר, כי הבעל שם טוב הסתלק לפניו. הוא מספר שהוא ורבי חנינה בן דוסה, ועוד המון המון מלאכים וצדיקים, הגיעו לקבל את פניו של רבי הרשל, שהגיע למעלה, לעולם הבא, בגלל כל הזכויות המרובות שהיו לו. אבל אז הבעל שם טוב מספר, דרך אגב, תשאלו איך הוא מספר את זה, הרי הוא מסתלק. מסתלק. אמרנו שהוא מסתלק לפניו. והוא והרבי חנינה בן דוסה, איך הוא מספר? כתוב זה, הרבי הרייס כותב, שהבעל שם טוב עשה, היה בזה התגלות. הוא התגלה וסיפר לאחד מתלמידיו את הסיפור הזה. זה סיפור בפני עצמו, איך הבעל שם טוב בא מעולם האמת וסיפר את מה שאנחנו עכשיו שומעים. תראו איזה מסר יש פה. ואז הבעל שם טוב מספר שיחד איתו, לא יחד איתו, מהמתרס השני הגיעו כל המקטרגים. ולמה הם באו לקטרג? הם אמרו שזה בושה וחרפה לאנשי אותה העיר, אסטרופולי, שכזה אדם צדיק לא השתתפו בלוויה שלו. לא לקחו חלק. כתרו גדול, באו לעורר. ואז מי הגיע? הבעל שם טוב.
האישה שלו, פתאום הגיעה האישה מלווה במלאכים והמון המון דמויות של הוד גדול, ואמרו, פנו את הדרך, באה האישה, עטרת ראש, עטרת בעלה, והיא רוצה לומר דברים. מה אמרה הגברת הצדקנית? היא אמרה ככה, תראו, אנשי אסטרופולי לא חטאו. הרי הם לא ידעו שמדובר בצדיק גדול. הרי הוא הסתיר את עצמו והיה נראה כמו עני ומרוד, ואף הוא ישב ביניהם והם קלקלו אותו ועזרו לו לחיות. ולכן, זה יהיה עונש גדול לבעלה, אם בגללו יאנשו אנשים אחרים. כששמעו את הטיעון הזה, קדרו פניהם של המקטרגים, והדין הוסר מעל אנשי אסטרופולי. אז מכאן אנחנו רואים את העניין כמה חשוב, העניין הזה של ביקור חולים. ביקור חולים זה כל כך חשוב עד כדי כך שזה יותר חשוב. ראינו שאדם שרק עסק בביקור חולים, נהיה לו קרני הוד כמו של משה רבנו. וישו אחרי זה גם כן למד תורה, זה החלק השני של הסיפור. אבל גם לפני שהוא התחיל ללמוד תורה, מדרגתו ומדרגת אשתו היו הגבוהים ביותר. וכל זה קשור כמובן לפרשה שלנו. הרי ההפך מסדום, וגם קשור קשר ישיר לקדוש ברוך הוא שבא לבקר את אברהם. שהיה מלא. אמת. ולכן אנחנו פתחתי בסיפור הזה.